מוזיקה, מה היא עושה לנו? איך היא משפיעה עלינו? על ההתנהגות שלנו? מוזיקה משפיעה על כולנו. אין אחד שלא מושפע ממוזיקה. למוזיקה יש כוח מרפא, ובקריה האקדמית אונו נלמד במסלול ייחודי על תחום הטיפול במוזיקה. מוזיקה מדברת אל הנפש, מוזיקה מדברת אל הרגש. כשאנחנו מדברים על טיפול, אנחנו עוסקים בשני התחומים האלה. אז מדוע ללמוד דווקא אצלנו? הלימודים מתקיימים ביום מרוכז אחד בשבוע בקמפוס קריית אונו, ובמספר שעות של התנסות מעשית מחוץ לקמפוס, דבר המאפשר לשמור על שגרת עבודה, הורות ומשפחה. התוכנית כוללת תהליך הכשרה מעשית וליווי מנחה. התוכנית בקריאה האקדמית אונו מעניקה לבוגרי התואר שני ותעודת הכשרה מעשית מתקדמת, המאפשרת לעבוד מיד עם סיום התואר. זהו מסלול לימודים המאפשר לבוגרים להשתלב בתחום הטיפול במוזיקה בכל המסגרות הציבוריות הקיימות, כמו משרד החינוך, משרד הבריאות, משרד הביטחון, שירותי בתי הסוהר, קופות החולים, בתי החולים ועוד, וכמו כן בקליניקה הפרטית. התוכנית פועלת כחלק מבית הספר לאומנויות ומקבלת את המעטפת המוזיקלית המקצועית שמציע בית הספר למוזיקה של הקריה האקדמית אונו, שאינו מהמתקדמים בעולם. הקריה האקדמית אונו היא המוסד היחיד בו ניתן ללמוד תוכנית השמה דגש מיוחד על טיפול במוזיקה במערכות הבריאות, כגון בתי חולים כלליים, בתי חולים פסיכיאטריים, שיקום ומרפאות. טיפול במוזיקה זה תוספת נכבדה לאפשרויות לעסוק במוזיקה כמקצוע. האם מוזיקה יכולה לשפר את החיים שלנו? כן.